אוקיי, אנחנו מכינות ארוחת ערב, סלט של ארוחת ערב. ככה אני עושה, כמו שאמרתי לכם, אני מעבירה את הצהריים לערב ואת הערב לצהריים. אז מה שיש לנו פה, 50 גרם עלים. הוא מאוד ממליץ על הרוגולה, אני פחות אוהבת על הרוגולה. מה שאני עושה, אני לוקחת חסה, עלי קייל ועלי תרד. ואני עושה לי 50 גרם של המיקס הזה. תרד מאוד בריא, עלי קייל מאוד בריא, וזה טעים לי יותר. 52, תלך מפה. אוקיי, הבנתי אותך. תודה. יופי. אז יש לנו אחר כך אני צריכה 30 גרם פלפל אדום. צריך לחתוך אותו. 32, 31, בסדר, לא מתקטן. ואני צריכה 50 גרם עגבניות. אני משתמש בעגבניות שרי, הרבה יותר טעימות, בגלל זה אני ממליצה עליהן. 50 גרם עגבניות שרי. 54. זה בסדר. מעבר לזה אני שמה פה גם חומץ ומלח. ואבוקדו. 30 גרם. כמו שאתן רואות, אבוקדו משחק פה תפקיד מאוד מאוד ראשי. אבוקדו. כמה אבוקדו? 30 גרם. יש לי פה יותר. 33. 30 גרם. מעולה. ולסיום 20 גרם זיתים. 20 גרם זיתים. נשארו לי זיתים מהחג האחרון, אז אני פשוט שמה אותם. נותנים טעם מאוד מאוד נעים. עוד אחד ודי. יופי. אז זהו, אלה בעצם המרכיבים של הסלט שלי.